כירופרקטיקה היא שיטה טיפולית המתייחסת לשלד כגורם לבעיות פנימיות ולבעיות של כאבים. בוקר טוב לדוקטור אריה טוויל. בוקר טוב לך פרופסור. שהוא כירופרקט מומחה, ואתה יליד ארצות הברית, נכון. נולדת בארצות הברית ואתה עולה חדש. כן. אז לפני שנתחיל, מאיפה העברית הטובה הזאת? העברית הטובה בזכות הוריי, אבי הוא בלשן שמי, פרופסור תנ"ך ברמה עולמית, כן. והקפידו לשון עברי בבית. לא הסכימו לדבר איתנו באנגלית, פשוט מאוד. טוב עשו, ואתה בכבוד לנו, גם עולה חדש וגם מדבר עברית רהוטה. גם שירתי פה בצבא. אז שירת בצבא, אז זה גם מקום טוב ללמוד צבא. אז בוא תגיד לנו, מהי כירופרקטיקה? כירופרקטיקה בעצם זה תחום רפואי שגובל בין שתי עולמות, בין הרפואה המשלימה לבין הרפואה הקונבנציונלית. התחום הכירופרקטי בעיקרון מסתכל על השלד, על מבנה האדם, על שריר ועצב, אבל התזה מאחורי בריאות שלנו היא שאם מערכת העצבים מתפקדת במלאת אחוזה, זה אומר שהשריר עובד ושאר המבנה עובד, אז גם דברים אחרים יכולים להחלים בתוך הגוף. כלומר, ברגע שיש לחץ על מערכת העצבים, והעצבים האלה שמגיעים לשריר ומבנה מתפצלים לשאר איברים בגוף, אז גם הם יכולים להחלים בדיוק כמו שענייני שריר מבנה מגיעים לכירופרקט ומחלימים. כלומר, אם אני מבין, ברגע שנוצר לחץ על עצב, כל מה שמעוצבב על ידי אותו עצב מתפקד לא טוב. בדיוק. וברגע שמשהו מתפקד לא טוב, ואתה מסדר או משנה או מבטל את הלחץ, העצבוב התקין חוזר והפעילות התקינה חוזרת. וכך נותנים לגוף להחלים מעצמו. מה ההבדל בין כירופרקטיקה ואורתופדיה? ניקח את שתי התחומים. התחום האורתופדי בעיקרון הוא תחום שגובל על פתולוגיה. מה זאת אומרת פתולוגיה? ברפואה נותנים ערך למשהו. מ-5 עד 10 זה ערך שאפשר לקרוא לזה או לתת לזה שם של מחלה. קרע, שבר, דברים כאלה, כן. אלה נוגעים בתחום האורתופדי. תחום הכירופרקטי הוא התחום הפונקציונלי, שבו נגיד מ-0 עד 5. זאת אומרת, ליקויים ביציבה, ליקויים בתנועה של חוליות, או אפילו פרקים או עצמות בתוך הפרקים. כל הפציעות האלה, זה יותר התחום הכירופרקטי, לפני שזה נהפך לפתולוגי. ומה ההבדל בין כירופרקטיקה, אם כך, לאוסטאופתיה? אוסטאופתיה וכירופרקטים היו מאוד מאוד דומים. כירופרקטיקה התחילה ב-1895, והאוסטאופתים בערך ב-1890. בשנות ה-50 היינו די דומים. בארצות הברית האוסטאופתים הם רופאים שמטפלים על ידי מניפולציה, אבל המניפולציה זה הנאות, נכון? הנאות של החוליות ושאר העצמות. אבל המניפולציה שלהם היום היא קצת יותר, בוא נגיד, גרוס, יותר מרחבית ולא מקוונת ספציפי כמו הכירופרקטיקה. דבר שני, שבארצות הברית האוסטאופטים הצטרפו לרפואה הקונבנציונלית, והיום הם לא הרבה מעבר לנותנים תרופות וזריקות בשביל בעיות גב ובעיות שלד מבנה. אז מה למעשה עושה הכירופרקט? הכירופרקט שומר את הייחוד שלו בזה שהוא מניע... בוא תראי לנו. בוא נראה לכם. יש כאן מבנה, והמבנה אמור להיות בעמוד שדרה צווארי אחורה, עמוד שדרה גבי בזווית כזאת, ועמוד שדרה תחתון בזווית כזאת. כלומר, ישנן קשתות מסוימות שהן פיזיולוגיות, הן נורמליות. הן פיזיולוגיות, והן גם שומרות על מבנה תקין וחזק. אוקיי. זאת אומרת שרוב המקרים, שאם מישהו מתכופף להרים כוס מים, או מתכופף במטבח, ואי, נפרץ לו הדיסק, או קרה לו איזה פציעה, וזה אז מופיע בתור נימולים או באצבעות או ברגליים, אני בא לומר שהליקוי הוא היה מבני הרבה לפני הפציעה עצמה. בפציעות טראומטיות, כמו שהייתי עובד עם קבוצות ספורט, בכדורגל, בפוטבול אמריקאי, ברוגבי, אם מישהו ששוקל 180 קילו קופץ עליי, או חס וחלילה נכנס בתאונת דרכים, אז יכול לקרוא ליקוי טראומטי, ואכן זה יכול להציק מבנית. ולכן הפונקציה של עמוד השדרה היא החשובה, והכירופרקט בעצם מחזיר את הפונקציה ידני לתחום השדרה. בשלב הראשון נוצרת בעיה בתפקוד, והבעיה הזאת, אם היא לא מטופלת, היא יוצרת את המחלה, ואז החולה צריך לעבור כאילו לאורתופד. בוא נראה, יש לנו פה שקפים, בוא נראה אותם. יש לנו פה, מה אנחנו רואים פה? פה אנחנו רואים את השקף הנורמלי, את המעמד הנורמלי ואת הקשתות הנורמליות שאמרת לנו של עמוד השדרה, נכון? נכון. מה יש לנו בשקף הבא? בשקף הבא אנחנו רואים את מה שקוראים להם דרמטומס. דרמטומס זה העצבים שמספקים את כל האזורי הגוף שאפשר להרגיש אותם חיצונית. זאת אומרת שאם רופא צלילה בא לבדוק מישהו שיש לו ליקוי, למשל במערכת העצבים, ודוקרים אותו בסכין או במחט,
אז אפשר להגיד שאפשר לראות איזה אזור מגיע לאיזה אזור בצוואר, או האינרבציה שלו. כלומר, לפי הבדיקה של האזורים האלה, אתה יודע איפה הליקוי בעמוד השדרה. בדיוק. והשקף הבא? שקף הבא מראה לנו שאותם עצבים שמגיעים לשריר ולרגש חיצוני של היד או של הרגל. לתחושה. לתחושה. לשריר ולתחושה. לתחושה. אז אכן הם גם מתפצלים והולכים לדברים אחרים, באזורים אחרים בגוף. זה לא מוזר לשמוע שבן אדם מגיע לכירופרקט עם בעיית שריר מבנה, נימול או חוסר רגש, ודברים אחרים מתחילים להחלים במרפאה. כלומר, אדם כואב לו הגב, בא לקבל טיפול, ובבת אחת גם המעיים פועלות יותר טוב, והקיבה פועלת יותר טוב, ודברים אחרים שלא בגללם הוא בא, מתחילים כאילו להסתדר. זה לא מוזר לשמוע את זה. אנשים אומרים, לפעמים יש לנו פחות התקפות אזמה, אנחנו נושמים יותר טוב, יש לנו פחות פעימות בלב מבחינת קצב בריצה וכו'. האם אפשר להשתמש בכירופרקטיקה גם כמניעה לעתיד? זאת אומרת, לא רק אם יש כבר תקלה? אז זאת השאלה הכי טובה, ואני מאוד אוהב ששואלים אותה בישראל, כי מה שאני מנסה תמיד להגיד לאנשים, שפעם העבודה של הרופא היה לשמור את כל הקהל בריא, לא רק לרפא אותו כאשר הוא היה חולה. ומניעה זה באמת הסוד. אפשר למנוע הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד פציעות שקורות, אפשר פשוט מאוד למנוע אותם, עם ראייה והשקפה כירופרקטית. כן. שזה אומר? שזה אומר... וכמה טיפים פרקטיים, מה זה אומר? טיפ פרקטי, זה למשל, מגיע אליי רקדנית, ותמיד לימדו אותה להעריך את הצוואר, להעריך את הגב. ועם הזמן נהיה לה ליקוי במבנה של הצוואר. וביחד עם זה מלווים אותם כאבי ראש, וכל מיני כאבי ראש הם cervicogenic. מקור צווארי. מקור צווארי. כרגע, ברגע שרואים את הצילום הזה, אפשר להגיד לה שתוך כמה שנים יכול להיות שהגוף יתחיל לגרום לניוון, בגלל שהשרירים כבר לא יכולים להיות מקובצים, ויתחיל להבריח סידן ואפילו לקבע את האזור. ועם טיפול כירופרקטי שמוסיפים תנועה לכל חוליה ומחזירים אותה לתפקודה המלאה, אפשר למנוע דבר כזה. עוד איזה טיפ לגבי ילדים, איך אפשר אולי למנוע דברים, בעיות יותר מאוחר? תראה, פרופסור קרס, אני מגיע כל יום למרפאה, ועל ידי יש בית ספר עממי וגם בית ספר תיכון. ואני רואה את הילדים האלה סוחבים תיקים. אתה מספר לי? לא, זה לא, אני חייבת להביא לך פעם תיק של הבת שאני אומרת, יש שם גופה. לדעתי לוקחת גופה כל יום לבית ספר, זה כבד מאוד. מאיפה לוקחת את הגופה? מהבית, אז תשתקי. נכון. אנחנו חסלים וילדם וידם. ואז מה? אז תארו לכם בן אדם, לוקח חצי משקל גופו, על גבו, כל יום, זה מאמץ אדיר, בפרט ששלד של ילד עדיין לא מבחינת, עדיין לא עצם. אוקיי, זה הזמן להודות לך, דוקטור אריה טוויל, ושימו לב, גם אם יש לכם ילדים קטנים, תורידו להם את כל הדברים מהתיקים שיקחו את המינימום, וגם לפני שנוצרת מחלה, אם יש בעיה ביציבה, כדאי לפנות לכירופרקטור. בארץ זה פחות מוכר, בארץ זה פחות נפוץ, אבל בארצות הברית, במדינות, באנגליה, באירופה, משתמשים בכירופרקטורים, ואפילו זה מוכר על ידי קופות החולים.